מתחיל החלק הקצת יותר קשה. זה החלק הקל. כן. עכשיו זה קשה? עכשיו זה קצת יותר קשה, כן. אוקיי. אוקיי. כן, זה לא קשה. אני מצלם אותך. תעקוף אותי.
תנסה לגלוש עם ירון, שאני אתפוס את שניכם ביחד. בשלט שמאלה
תמשיך, תמשיך. תמשיך, אורי, תמשיך! כמה כמה?
תמשיך, תמשיך, אורי, אני אצלם אותך, תמשיך. הכי יפה שזה מקבילי.
לצבור מרחק שלא זה. וואלה, פאודר! Oh wow. זה היה מאוד מתאים מה שסימנת. וואו, זה היה קרוב, ארי.